האדריכל דוד קרויאנקר הקדיש כמעט 40 שנות מחקר כדי ללמוד ולהבין את ההשפעות התרבותיות הרבות על עיצובה של העיר ירושלים, ויצר מילון ויזואלי ראשון מסוגו לשפת העיצוב של העיר. המטרה היא שכל אחד מאיתנו יוכל לגלות, לחשוף, להכיר ולהעריך מחדש את קסמה של העיר. כי גם כאן, בין סמטאות צרות ומוזנחות למבנים מפוארים ועתיקים, אלוהים נמצא כמו תמיד בפרטים הקטנים. שוב מצלם? כן, שוב מצלם, פעם משהו אחר לגמרי. אז למה בעצם בחרת להתחיל את המסע היהודי שלנו בבתי הונגרין ומאה שערים? כיוון שאלה הן השחודות האופייניות ביותר מבחינת המאפיינים האלה של אורחות חיים מנהגים. אנחנו רואים פה תמונת רחוב סמטאות שמשקפות בעיקר אמונות, אורחות חיים ומנהגים של הקהילה החרדית. שזה קצת דומה לגטאות אירופה בסוף המאה ה-19. אתה מסתכל גם תיבות דואר? כל השמות כמובן אשכנזיים. הערב רב הזה והנטיות שלהם שמאלה וימינה והחלודה וכל זה, משקף במידה רבה מאוד את אורח החיים המאוד מאוד צנוע שלהם, המכונס, האמצעים הכלכליים המועטים שעומדים לרשותם. זה משדר הרבה יותר ממה שסתם רואים. טוב, אז בלבוש הזה אני ממש לא יכולה להיכנס. ממש לא יכולה להיכנס. אז חכה פה, שנייה. וואו, וואו, וואו. יותר קשרה מקשרה, קשרה למעלה. שנברך? אבל היופי נשאר בעינו. או, תודה רבה. שנתחיל? כן. קדימה. קדימה. אז ספר לי קצת על שכונת מאה שערים. מתי היא הוקמה? סממן היהודי העיקרי בירושלים משתקף בשכונות היהודיות המסורתיות שהוקמו בשלהי המאה ה-19, כאשר היהודים יצאו מחומות העיר העתיקה בגלל המצוקה. ואז הוקמו מאה שערים, בתי הונגרים, נחלת שבעה, אבן ישראל. התכנון המקורי כאן בסוף המאה ה-19, נעשה דרך אגב על ידי אדריכל גרמני בשם קונרד שיק, שהיה ביחסים מאוד מאוד טובים עם הקהילה היהודית. הוא היה תכנון למופת, והיהודים שהגיעו הנה מאשכנז, היו יהודים מהונגריה בדרך כלל. לשכונות האלה יש מאפיינים אורבניים מאוד מאוד ברורים. זה בדרך כלל בתים טוריים, בני קומה אחת, עם גג רפים, שמקיפים חצר פנימית. זה היה לצורכי הגנה, וגם שיקף במידה רבה מאוד את האופי הקהילתי של השכונות האלה. הטכנולוגיה של הבנייה באבן בעצם נלקחה מהמוסלמים. הסממנים הדתיים, הלאומיים וכל זה, היו טבועים בתוך הבניינים. בדרך כלל הגודל של הדירות האלו חדר וחצי, מקסימום 60 מטר מרובע, ובתוך הדירות האלה אפשר לעתים למצוא משפחות של אב, אם ותריסר ילדים. כל הנוף הסביבתי המאוד מאוד קשה שאת רואה, הוא פועל יוצא של שני דברים. אחד באמת הראייה האובייקטיבית של הצפיפות הנוראית כן. שבה הם חיים, והצורך הזה להתרחב כל הזמן. והשני זה שהאלמנט הסביבתי, דקורטיבי, הוא מושג שונה לחלוטין. זהו, יש דקורציה? ביהדות, הרוחני הוא החשוב, והגשמי, שזה הסביבה וכל הדברים האלה, הם בעלי משקל יחסית מאוד מאוד קטן. כן. צניעות אצל היהודים היא מובנית. ואל תעשה לך, אל תעשה לך פסל או תמונה, זה חלק מהסיפור של הרוחני גובר על הגשמי. הקשתות שאנחנו רואים כאן אלה לא קשתות דקורטיביות, אלא קשתות הנדסיות שמחזקות את הקירות הנגדיים מליטות כלפי חוץ. אין כאן שום אלמנט שהוא איתורי, פרט למעט מאוד איתורים שיש בתוך בתי הכנסת. לשכונות האלה יש מאפיין אחר, הם השערים שמובילים אל תוך השכונות. השערים האלה הם בדרך כלל מעברים מאוד צרים שבין הבתים הטוריים, שנפתחים לרחובות החיצוניים שמחוץ. יש כאן אלמנט אחד נוסף, זה גרמי המדרגות האלה שמובילים מהחצרות אל הקומות העליונות. זה א' כדי לחסוך שטח פנימי, והם הבינו באותם ימים שמדרגות חיצוניות בתנאי מזג האוויר הישראלי הרבה יותר טובים מאשר מדרגות שדחוסות בתוך חדר מדרגות. אני הכנסתי לעבודה שלי את העניין הזה של פרטים שדרך אגב היום כבר לא קיימים. יש מכסי ביוב מהתקופה האוטומנית שעליהם יש את השר והכוכב. כן. לבית הספר קיר היה בית מלאכה ליציקה. והם יצקו את המכסים האלה מהברזל, ונותרו מהם מעט מאוד בירושלים. אני לא חושב שיש אולי יותר מאחד או שניים כאלה בירושלים. לאן הם נעלמו? הם נלקחו.
להיכנס קצת יותר למוטיבים היהודיים. אין סממן יותר יהודי מהמזוזה. בדרך כלל אצל יהודים חרדים, שנופלת עליך צרה של מחלה או משהו דומה, לבדוק. אז אתה שולח מישהו לבדוק אם המזוזה עדיין קשרה. מקור הקדושה, במרכאות או בלי, מנורת הזהב בבית המקדש. כן. ואחר כך היא עברה כל מיני גלגולים, עד שהגיעה לסמל של מדינת ישראל. מה שהכי נפוץ, במיוחד בשכונות הבוכרים. יש בתים שהמגן דוד מופיע על דלתות הברזל, הוא מופיע במשקופי העץ, הוא מופיע חקוק באבן. והגענו לסמל האריה. סמל האריה הוא סמל של צוות יהודה. אריות הם די נבחים כאלה. אני קורא לזה אריה מגטו לודג'. אריה במיוחד כשאתה משווה אותו לאריה השרירי של האיטלקים שנמצא על בניין ג'נרלי. חזיתות הבתים, חלונות הראווה, פתחי החנויות, הם לוח מודעות אחד גדול. שפת החזיתות מספרת כמעט הכל. והפשקבילים האלה מבטאים כל מה שאת רוצה. אנטי-ציונות, אנטי-עירייה, את היחס של חוגים כאלה או אחרים לחוגים החרדיים האחרים, וגם יחסים אישיים. אתה יכול ללמוד כמעט הכל על החיים של הקהילה הזאת, מתוך מה שאתה רואה על הקירות. עד כמה העברית נוכחת בירושלים? העברית נוכחת גם בפסוקים מהתנ"ך, היא נוכחת גם בשנות הבנייה, שהן באותיות עבריות. כן. גם בכלל אפשר לומר משהו על ספרות. המספרים של הדירות בחלק מבתי הכוללים האלה, כן. לא היו במספרים, אלא ב-א', ב', ג', ד', ה'. עכשיו, הדבר האחר שהוא מאוד מעניין בתרבות היהודית בכלל, זה העניין הזה של זיכרון העבר. במישור הקולקטיבי זה אם אשכחך ירושלים. תשכח ימיני, והדבר האחר הוא יותר הזיכרון המשפחתי. והזיכרון המשפחתי משתקף בהרבה מאוד לוחות הקדש מהסוג הזה, שהם או מקרמיקה או מאבן. יש גם קופת צדקה. כן, וזה תמיד קופות צדקה של מתן בסתר. יש מאות של קופות כאלה, כן. שמגדירות גם את מטרת הצדקה. יש כאלה שזה לתיקון ספרי תורה. יש כאלה שזה לגמילות חסד. יש כאלה שזה לבתי תמחוי. גם ליהדות יש סגולות נגד העין הרע. אחת הסגולות היותר נפוצות, גם באסלאם, גם ביהדות וגם בנצרות, במידה רבה, זאת היא החמסה. החמסה באופן בסיסי לא משנה את צורתה, היא נשארת חמסה, היא נשארת כף יד. כן. החמסה, דרך אגב, קיימת כמעט אך ורק בקהילות חרדיות של יוצאי המזרח. בהשוואה לדתות אחרות ומה שאנחנו ראינו במסע שלנו, היהדות תופסת הרבה פחות מקום, היא לא רעש וצלצולים כל כך. היא לא בצורתה הגרפית, הצורנית, הדקורטיבית. כן. אבל המהות היא הרבה יותר חשובה מאשר הצורה. דוד, תודה רבה. בבקשה.